היי, שלום. רציתי להגיד שאני מרגיש בר מזל. אני מרגיש בר מזל שהצלחתי למצוא במסעות החקר שלי בחיים שפה, דרך, שמאפשרת לי להתמודד עם המון דברים שהחיים מזמנים לי, המון אתגרים והמון קושי. לשפה הזאת קוראים voice dialogue, עבודת הדמויות הפנימיות. עבודה פנימית דרך מפגש עם דמויות פנימיות, קולות פנימיים, חלקים פנימיים. אפשר לקרוא לזה בכל מיני דרכים. הדרך הזאת והרבה אפשרויות עבודה שמסתעפות ממנה מאפשרת לי להתמודד עם המון דברים, המון סוגים של דברים, המון סוגים של אתגרים בחיים. כי יש משהו בדרך הזאת שהוא במובן מסוים מאוד פשוט. יש בה גם איזה סוג של דיוק שנדרש, אבל העיקרון שלה הוא מאוד פשוט, והעיקרון שלה הוא לגשת פנימה, לשמוע, לנסות לאתר, זה לא תמיד קל, את הקולות שנשמעים בתוכי ביחס לכל דבר שקורה בחיים שלי, ולדבר איתם. לדבר כל פעם עם אחד, לנסות לפנות את המרחב, ולדבר כל פעם עם אחד, ולדבר עם החלק הזה או הדמות הזאת בלי שיפוט. פשוט בסקרנות מתוך רצון כן להכיר, להנכיח. אז זאת הדרך בגדול שאיתה אני עובד. אני עובד איתה עם עצמי, באמת למגוון מאוד רחב של דברים שעולים בחיים שלי, ואני עובד איתה גם עם אחרים, כמנחה, כמי שפוגש את הדמויות הפנימיות של מישהו שנמצא איתי בסשן, שואל שאלות ועוזר לו ולי להנכיח כל פעם חלק פנימי אחר. וזה טוב למגוון עצום של דברים. לכל מיני קונפליקטים, לכל מיני כאבים, לכל מיני שאלות לא פתורות, ליחסים זוגיים, לעניינים עם כסף, לענייני ייעוד, לבעיות בריאותיות שבגוף, למערכות יחסים בכלל, לטראומות שסוחבים מהילדות, לסוגים של התמכרויות ודפוסים שלא מצליחים להיפטר מהם. לסוגים של מה שקרוי דיכאון, לסוגיו השונים. המון דברים. אפשר להתמודד איתם, ואפשר לפרק אותם ולרכך אותם ולפתור אותם ולרפא אותם, כשפשוט ניגשים פנימה ופוגשים מעבר לכל המילים וההגדרות, מי נמצא שם בפנים? מה נמצא שם בפנים? מי רוצה לדבר? מה הוא רוצה לבטא? וככל שאנחנו מצליחים לעשות את זה בצורה יותר עמוקה, מדויקת, חסרת שיפוט, וגם קשובה וזהירה ואחראית, כך אנחנו יכולים לפוגג ולפרק ולרכך המון קונפליקטים פנימיים. אנחנו עובדים ב-voice dialogue בדרך כלל באופן הזה גם שאנחנו פוגשים דמות, ואחר כך אנחנו פוגשים דמות נגדית. מה שהופך את העבודה למאוד מאוזנת, כי אז בסוף סשן אנחנו יכולים להגיד, יש בי את זה ויש בי גם את זה. מצד אחד יש בי חלק כזה, ומצד שני יש בי גם חלק כזה. ואז אנחנו גם, ההזדהות שלנו עם חלקים פנימיים בתוכנו היא קטנה, ואנחנו יכולים לראות את המרחק ביני לבין החלק המסוים הזה בי, ביני לבין החלק המסוים הזה בי. אני לא זה ולא זה. יש בי את זה ואת זה. אז אני מרגיש בר מזל, ואני מרגיש צורך עמוק לחלוק את הטוב הזה, את המזל הטוב הזה שנפל בחלקי, עם עוד ועוד אנשים. ואני חושב שהגיע הרגע לנסות לחלוק את זה גם באמצעות סרטונים כמו זה,
שאני אעלה לרשתות החברתיות. אז זאת גם הזמנה לכל אחד ואחת מכם, אם מרגישים צורך, לפנות אליי ולבוא לסשנים כאלה של עבודה פנימית, מרפאת, קשובה, וגם בכלל לעקוב אחרי הסרטונים האלה כדי להכיר קצת יותר כל פעם אספקטים של העבודה הזאת, של השפה הזאת, של הדרך הזאת, ומה שהיא יכולה לתת לכל אחד מאיתנו בהתמודדות עם כל מיני דברים שהחיים מפגישים אותנו איתם. ביי בינתיים.